קיימים יתרונות חיצוניים נוספים לשימוש במים רד. ירק, פירות וירקות מומלץ מאוד להשרות במים רד לכמה דקות. להוציא אותם ולייבש טוב טוב, ולאחר מכן לארוז אותם בקופסאות אחסון ולשים במקרר. המים ישמרו את הפירות ואת הירקות טריים לאורך זמן יותר מאשר ירקות אחרים. תשאירו דגים או בשר לכמה דקות במים רד ותהנו מטעם משובח יותר לאחר הבישול. חוץ מזה, זה עוד יתרון נוסף מבחינת השפעה אנטיבקטריאלית על חתיכות בשר ודגים, שיאפשר לכם לשמור על הבריאות מבחינת חיידקים ובקטריות. בשביל להציג בפניכם את ההשפעה האנטיבקטריאלית של מים רד על הירקות ופירות, נעשה ניסיונות עם תפוח עץ. ניקח תפוח, נחתוך אותו לחתיכות, וחלק אחד נניח במים רד ל5 דקות. נוציא את החתיכות לאחר 5 דקות, ונחכה בערך עוד 15 דקות. כעבור 15 דקות נבדיל בין החלקים. תוצאה לפניכם. צבע של חתיכות שהונחו במים רד נשמר, הם נשארו טריים, לעומת חתיכות אחרות שהשחירו. מדובר על תופעה אנטיבקטריאלית של מים רד שמונעת התפתחותן של בקטריות. התה והקפה שתכינו על בסיס המים האלה יקבלו טעם יותר משובח.